אוקיי, זה תנאי ראשון. תנאי שני, מה אתם אומרים שצריך להיות תנאי נוסף בשביל שיתקיים מסחר? אז אחד יש התמחות. אוקיי, אני מתמחה טוב בלייצר חלב, אתה מתמחה טוב בלייצר גבינה. עכשיו, מה צריך בשביל שכדאי יהיה לי לקנות ממך? אז מה שאני צריך זה מחיר הוגן, אוקיי? אז תנאי שני, תנאי שתיים לקיומו של מסחר בינלאומי, זה טווח מחירים הוגן. מה זאת אומרת מחיר הוגן? מחיר הוגן, מחיר שטוב לשני המשקים. כלומר, משק אחד לא עושק את המשק השני, אוקיי? לשניהם, המחיר, הטווח הזה הוא טוב. אז בואו נראה כיצד קובעים את טווח המחירים ההוגן, אוקיי? אז למדנו איך עושים יתרון יחסי, עכשיו נלמד כיצד קובעים את טווח המחירים ההוגן במסחר בינלאומי. אז נעשה כזה דבר, כיצד נקבע טווח מחירים הוגן למסחר בינלאומי. תראו, משק A, אמרנו, מייצר, עובד מייצר 15 טון, סליחה, 5 טון חלב או 15 טון גבינה. ואמרנו שאחד חלב שווה 3 טון גבינה. זה המחיר. אצל משק B ראינו ש-20 טון חלב או 20 טון גבינה, כלומר שהמחיר 1 חלב שווה 1 טון גבינה. אז תראו, אז כאן כשלמצוא את טווח המחירים ההוגן, מה שאני עושה, מסתכל על היחסים האלה, רואים? ואני אומר, במשק A, 1 חלב שווה 3 טון גבינה. במשק B, 1 חלב שווה 1 טון גבינה. אז המחיר ההוגן למסחר לחלב צריך להיות פחות מ-3 טון גבינה ויותר מ-1 טון גבינה. כלומר, טווח המחירים ל-1 חלב במונחים של גבינה צריך להיות בין 1 ל-3. למה? כי במשק A עולה לייצר 3. כלומר, אני מוותר על 3 כדי לייצר 1. במשק B אני מוותר על 1 כדי לייצר 1. אז אם אני אעשה מסחר שמשק A ימכור למשק B בחלב ביותר מטון גבינה, אבל בפחות מ-3 טון גבינה, שניהם ייהנו מהמסחר הזה, אוקיי? אז הטווח צריך להיות למעשה היחס או הגבולות העליונים של היתרון היחסי. אני ארשום את זה בצורה כזאת, טווח מחירים הוגן, במונחים של חלב, שימו לב, אחד חלב, צריך להיות גדול מ-1 גבינה וקטן מ-3 גבינה. זה טווח הוגן, אוקיי? הנה הטווח הוגן במונחים של חלב. כמה צריך להיות מחירו של חלב בשוק הבינלאומי כדי שלשני המשקים יהיה שווה לסחור? התשובה, זה צריך להיות בין 3 ל-1. תנו לי מספר שהוא בין 3 ל-1. 2 למשל, 1 טון חלב שווה 2 גבינה, זה מחיר הוגן, בסדר? למשל, או 2.5 גם הוגן, גם 2.9. במונחים של גבינה, אם אני רוצה במונחים של גבינה, אז אמרנו פה,
אחד גבינה שווה שליש חלב, ואחד גבינה פה שווה אחד חלב. אז מה במונחים של גבינה הטווח המחירים? טווח מחירים צריך להיות אחד גבינה גדול משליש וקטן מאחד חלב. אז הנה, זה טווח במונחים של גבינה, בין אחד לשליש, אוקיי? ופה במונחים של חלב זה בין אחד לשלוש. עכשיו, תראו, אז אני מלמד את זה אינטואיטיבית, זה קצת קשה לתפוס את העניין, אבל תוך כדי דוגמאות נמחיש את ההבנה של טווח המחירים בתוך כל המסחר הזה. אבל אז לימדתי אתכם איך מחשבים מסחר, את היתרון היחסי, את היתרון המוחלט, עכשיו אני מלמד אתכם איך מחשבים בטווח המחירים. טווח המחירים זה משהו שהוא יכול להיות כל מספר בין זה לבין זה. אז מה קובע את המחיר של מסחר לדעתכם? אז מה יקבע בסופו של דבר את המחיר הסופי של המסחר? משא ומתן, אוקיי? אז המחיר בסופו של דבר, המחיר הסופי למסחר, נקבע על ידי משא ומתן. אז ככה, לסיכום, סיכום ביניים, תנאי לקיומו של מסחר בינלאומי, אחד, יתרון יחסי, שתיים, טווח מחירים, אוקיי. לאחר שאמרתי את שני הדברים האלה, עכשיו מה שנשאר זה לתרגל ולהראות שאם מתקיים מסחר בינלאומי, שני המשקים משפרים את מצבם. שימו לב, במסחר בינלאומי, נוכיח ששני המשקים משפרים את מצבם. איזה מצב? מצב הצריכה. הם יכולים לצרוך יותר. יכולים לצרוך יותר מאשר ללא מסחר. אז עכשיו, אני אתן לכם, אני אעשה תרגיל מההתחלה עד הסוף, שבו יש חישוב, ציור של עקומת התמורה, חישוב של יתרון יחסי, חישוב של טווח המחירים, נראה שהמסחר שיפר את מצב שני המשקים, ונתרגל כמה פעמים עד שתבינו, ואחר כך גם הייתה לכם איזה תרגיל כיתה לנסות לפתור את זה באופן עצמאי, כדי שתראו אם אתם יכולים להבין את מה שעשינו.